תגידו כשאתה. אחלה. טוב, אז אני אומרת שבניגוד לאוטופיה שהם יתארו, מה שבפועל יהיה זה שיהיה כאוס, חרדה כללית, פגיעה בלגיטימציה של ישראל, ופגיעה בחפים מפשע. ישראלים ופלסטינים כאחד, ואני אדבר על ההשפעה של הפרט הפלסטיני כשכל המסגרת החברתית שלו מתפוררת, וגם על ההשפעת הכאוס הזה על המצב הבינלאומי, התדמית של הערבים בעולם, והחמרת המצב ההומניטרי. לפני זה כמה ריבשים שהם יהיו קצת דוגמאות למה שזה. למשל, היא דיברה על המעברים, בפועל מי שולט בהם? אם היא לא ידעה לפני שעה, אני אגיד לה, 200 מטר לפני המעבר בין ישראל לרשות הפלסטינית, יש מעבר של הרשות הפלסטינית. אף אחד לא יכול לעבור בין רש"פ או איוש לישראל בלי לעבור קודם כל דרך המנגנונים של הפלסטינים. זו רק דוגמה לכמה שהרשות הפלסטינית שולטת בכל תחומי החיים באיוש. הם בהכל והם תלויים בזה לחלוטין, אני אחזור לזה לנקודה שלי. דבר ראשון, מה שלא לקחו אותנו בפיימה, אוקיי, אם כל כך גרוע להם עכשיו, למה הם לא מתקוממים, למה הם לא עושים כלום? אם דמוקרטיה זה כל כך יפה, למה הם לא עושים כלום? דמוקרטיה זה רעיון מעולה, אבל פרקטית, זה לא עובד בכפייה, אפשר לראות את זה בכל אפגניסטן וכל מה שהיה בארצות הברית. כל פעם שהמערב ניסה לכפות את הרעיונות הליברליים שלו, זה במיוחד על חשבון האסלאם הכל כך קולקטיביסטי, זה לא עבד, פשוט הגענו לה. אני אגיע לנקודה הראשונה שלי. אז דבר ראשון, רש"פ לא קם יש מאין. באוסלו ישראל העניקה לרשות הפלסטינית לגיטימיות בינלאומית בתור פרטנר ומייצג הפלסטינים. ישראל חתמה על כך, שמה את השם שלה על זה. איך זה יראה עכשיו כשפתאום ישראל פשוט תיקח את הלגיטימיות שהיא נתנה לרשות הפלסטינית ותגיד לא, בעצם לא מתאים לה, למרות כל ההסכמים וכל ההסכמים המדיניים וההישגים המדיניים שהם הגיעו. אם זה מושב באום, ואם זה כל הקשת הפוליטית שהם מתעניינים בהם, לא עכשיו. הם באמת, הם פועלים, הרשות, בהרבה תחומים. החל מפגיעה בסביבה, דרך זכויות עובדים וענייני תאום עם הישראלים, וביטחון פנימי וחיצוני שהם יותר קשים. זה מתווסף לתרבות הערבית המקומית שמושתתת ערכים מסורתיים, כמו דת, אמונה והקשבה למלומדים. אמריקה לא נמצאת שם, אוקיי? הם מקשיבים לאבו מאזן כי הוא הסמכות הדתית שלהם, כי הוא האסלאם מבחינתם, אין על זה שום עוררין, הם מקשיבים, לא. כיום הרש"פ דואגת לכל תחומי החיים שלה. היא מעניקה את המשכורות לעובדים, גם ברשות, גם בעזה, על זה הם מחזיקים, זה הלחם שלהם. הם דואגים לבנק המרכזי, לכלכלה, לפנסיות, כל ההכנסות תלויות בארגון המסואב הזה, הוא טועל לא רק כאילו להיבט היומיומי, אלא כמו שאמרתי, גם בסמכות הדתית של אבו מאזן, אף אחד לא מערער עליו. הוא הראש בפועל של הכל, הוא ראש הנחש בהיבט הרוחני. וכמובן הביטחוני יש שת"פ אופרטיבי שוטף עם ישראל. הפיגועים מעזה הם לא כמו מאיוש. לכן מהסביבה הזאת לא סתם תקום אלטרנטיבה חזקה יש מעין, אלא יהיה כאוס. כי אין תרבות דמוקרטית של דאגה לפרט או לאחרים, אלא בחברה כל כך קולקטיביסטית שלא כל אחד דואג לעצמו, אלא לקהילה. והמנהיג רואה את טובת הקהילה מהאסלאם, לפי מה שהאסלאם אומר, לא מה שאמריקה אומרת או ישראל. כן. אם אנחנו כולנו מסכימים שיש דעות מנוגדות, ואנחנו אומרים לכם שיש להם אינטרס משותף לעבוד ביחד, אז כנראה שהם יאמצו איזה רעיון די פופולרי ליישב סכסוכים. זה נקרא דמוקרטיה. זה בפועל לא עובד. אם תוריד את ראש הנחש, זה כמו הידרה. זה היה כמו במקום שניסו להרוג את הקהילה, מה שאומר זה פלג קטן ומסואב שנקרא דאעש, שהם מנסים להקים חליפות והם הרבה יותר קיצוניים מכל 9-11 ומכל אל-קאידה שניסו לעשות. עכשיו אני רוצה להגיד על האזרח הפלסטיני, איך הוא יחשוב כשפתאום כל המנגנונים שהחזיקו אותם פשוט ונשלטו על ידי הרשות הפלסטינית, מה הוא יעשה כשהוא ייפול? על זה הוא חי, על זה התרבות של זו, על זה ההכנסה, על זה הדת, על זה הכלכלה, הוא תלוי בהם לחלוטין. זה בעצם כאוס ובלגן כמו שחמאס רק יותר קיצוני, כי חמאס הוא הרי דתית ומיליטרית הרבה יותר קיצוני מחמאס. הכל הרי תלוי באיך שרש"פ מחזיקה את האוכלוסייה ובמשכורות שלהם. יש להם שלט מדיני מבוסס שמאפשר קיום של חיים תקינים, לעומת חמאס הקיצוני יותר, שהוא כנראה האלטרנטיבה הכי סבירה, למרות שאין פה באמת אלטרנטיבה, הם לא אומרים מה יקרה ומתי. למשל, במקרה של פיגועים, מעזה יש בריחה מאחריות, אם מישהו יורד טיל, אי אפשר, לא יודעים מי לתפוס אותו, אז מנסים, זה מוביל למערכות והסלמה, כי אין נקיטת אחריות. לעומת זאת, כשעם הרש"פ יש איתם מנגנונים שוטפים, לא יורים משם טילים וכמעט שלא יוצאים מפגעים, וכבר גם כשיש ניתן לשתף פעולה ולמצוא את המפגעים בצורה נקודתית וסטרילית יחסית. בנוסף, מבחינת הישראלים, שבוודאות ייפגעו מהמושן ופירוז, כאילו, ההפרדה של הרש"פ, כי במקרה טוב יהיה כמו עזה, שזה לגמרי הפצוט, כי המסרב שם הרבה יותר גרוע,
במקרה של פיגועים באיו"ש יש מנגנונים שמתפקדים באופן שוטף. יש חיילים וכוחות שיטור ישראלים שנכנסים מדי לילה ומסדרים שם את מה שצריך, ומראש מונים פיגועים, וגם כשהפיגועים, המעט פיגועים האלה קורים, אפשר לתפוס אותם נקודתית ולרכז בזכות השטח ובזכות מה שקורה. אחרת בעזה כל דבר הכי קטן יכול להוביל למלחמה ולעוד מבצע ויותר אזרחים חפים מפשע שנפגעים. עכשיו אני אעבור לנקודה השנייה שלי, שההשפעה על הבינלאומי. אז האנרכיה שהסברתי שתיווצר, שגם לא הסבירו איך ההפיכה הזאת תתקיים, או מי יהיה האלטרנטיבה, מה הוא יעשה, על בסיס מה הוא יקבל את הקרדיט והמנדט שלו מהאוכלוסייה, כי אם הייתה להם אלטרנטיבה, כנראה שגם היום הם היו עושים אותה. אבל הנקודה הכי חזקה היא שאין ערעור דתי על אבו מאזן, משום צד ברשות הפלסטינים. האזרחים מאוהבים בו. אז בשביל כאילו מישהו שיהיה חזק יותר, הוא צריך להיות ניצי ואלים יותר, שיהרוג יותר אזרחים משני הצדדים, בשביל להראות שהוא חזק יותר והוא כאילו טוב יותר. זה לקבל הכרה בינלאומית ולבסס את השלטון שלו, שלא ברור בכלל מי יקבל או למה ירצה לקבל קרדיט על זה. אז כל המוות הזה מהפיגועים הבינלאומיים וההסלמה יגרמו הרי לתגובה והכרה בינלאומית. בעולם שהכל מיד עולה לתקשורת והרשתות החברתיות ולביקורת גם פנימית וגם חיצונית, אז כאילו, אם בהתחלה הם עוד יוכלו כאילו להשליט סדר בכוח הזרוע מבפנים, זה לא יעבוד בחוץ. כאילו, אנשים יראו את זה וזה רק יחמיר. זה יפגע במוניטין הפלסטיני, בחברה הבינלאומית, שלא תיתן לו לגיטימציה, ושלטון בלי לגיטימציה בינלאומית לא יכול לפעול דה פקטו, וזה יחלחל פנימה. למשל, אפשר לראות שיגרום לא יקבלו תגובות, סליחה, תרומות מהמערב, זה יקשה עליהם, זה יחמיר את המצב ההומניטרי, ושכיום מתפקדת עם מוסדות שמתאימים לחברה שחיים בה ולא כפייה מאחרים. כמובן שההתפרצויות הזעם שיעשו מהמצב ההומניטרי שכל כך יחמיר, כמו יפנו לשעיר לעזאזל הרגיל, שזה ישראל, זה יגביר את הפיגועים, וכמו שכבר הסברתי, בהיעדר המנגנון שיצמצם את זה וירגיע, כמו בהר הבית, שזה היה מקום סופר קדוש וסופר חשוב, בזכות המנגנונים הצלחנו לעשות את זה. תיווצר הסלמה ומוות ופיגועים נוספים כלפי ישראלים, ואז יהיה תג מחיר ועוד יותר הסלמה, ואז בהיעדר האלטרנטיבה ברורה שעדיין לא הסבירו לנו מי יעלה ומי ייתן לו את השלטון, פשוט יהיה כאוס. ולא הסבירו מי יהיה האלטרנטיבה.